טוב, תמונת היום שלנו היא לא מלבבת, כי תמונת היום שלנו מגיעה מהדרום, ירות של קסאם, ועוד, אנחנו מדברים לפני שעה קלה, מה אתם אומרים? אנחנו לפני סבב נוסף? נדמה שה... אתה יודע, זה מזכיר רגעים קודמים, אסקלציה, אסקלציה, עוד טילים, בסופו של דבר. יש שני דברים שמזכירים אירועים קודמים. אחד, זה אותה אסקלציה שאתה מדבר עליה, והדבר השני זה שכל הזמן אומרים שלשני הצדדים אין עניין בהסלמה, כן. ואז אתה יודע שכשלאף אחד אין עניין בהסלמה, ההסלמה, היא תגיע. הסלמה מגיעה, הלו, כן, בן גביר. הגיע הזמן שיש סבב נוסף, הגיע הזמן ששר הביטחון, שדיבר כל כך חלק מה הוא יעשה, אם וכאשר יעשו לנו, יתחיל להבין, זה לא טפטוף, ומדינת ישראל לא יכולה לקבל טפטוף, צריך לצאת למלחמה, להשמיד האויבים שלנו. דנה ספקטור, אחרי שדיברנו עם גנרל בן גביר. הייתי מה קרה לאיתמר בן גביר בילדותו, שהוא כך חפץ מלחמה, זה ממש מוזר. אני חפץ שלום, אבל כדי להגיע לשלום, צריך להילחם ברעים. לא, אבל יש שאלה, תראי, אומרים לנו בהתחלה ארגונים סוררים, אחר כך אומרים לנו ארגונים לא סוררים, הג'יהאדה, והם כועסים על הצהרת טראמפ. עד איפה אנחנו מבליגים? תשאל תושבי הדרום, הם היחידים שיכולים את התשובה לדעתי. היו מעוניינים במלחמה או לא מעוניינים? לא, גם תושבי הדרום במלחמה צריך לזכור, מלחמה נהרגת, סליחה. כמובן אנחנו בעד מלחמה. בשני הצדדים, ויהרגו יותר ישראלים במלחמה מאשר... ומה, זה צעצועים? זה לא צעצועים, אבל עדיין שאתה סופר, בין היתר שאתה סופר את כמות הנפגעים ואת הפוטנציאל פגיעה, אתה היום נמצא במצב יותר טוב מאשר היית בעיצומו של כל מבצע צבאי שהיינו בו, שפשוט נהרגו יותר אנשים. וצריך להיות חכם, כי אחרי המלחמה מגיעה עוד פעם ההבנות, ואחרי ההבנות עוד מלחמה, אין שום טעם ללכת לסיבוב נוסף שלא השגנו ממנו שום דבר בסיבוב הקודם. אז אני אסוס אלי קרב מעט פחות מאיתמר. אני אשאל אותך בשאלה אחת. מה שאנחנו עושים עכשיו יוצר הרתעה בצד השני לדעתך? מישהו בצד השני אומר לעצמו, לא כדאי לראות? אין לי שום ספק שכן, אבל גם בצד השני... אבל זה ממשיך, אז... אבל אתה יודע, יש כמויות, היו יכולים גם לראות 50 וגם 100 טילים ביום. אז יש הרתעה, השאלה אם היא הרתעה מספקת, והשאלה אם התגובה שלך מייצרת מוטיבציה או הרתעה. אבל לפי... ברגע שתעבור את הגבול, גם הצד השני ידרדר למצב שגם הוא לא רוצה. אבל לפי מה בוחנים... להיות חכם. חכם, מתי? הרי החכם הזה יכול להיות שהטילים האלה יפגעו בסופו של דבר בגן ילדים. נכון. ואז מה היית אומר? אבל במלחמה יש פי 100 סיכויים, 100 טילים ולא שני טילים. בוא, שנייה, שנייה, שנייה. המנחה רוצה גם להשתתף בדיון, ואומר שבדבר אחד איתמר צודק, זה שאלת המחיר. ברור שאם הקסאם הזה פוגע בגן ילדים, מחר יש מלחמה. ברור שאם זה פוגע בשטחים ריקים, היחס אליו שונה, כי צריך גם להזכיר עוד אלמנט. נדמה לי שאנחנו מטפלים במנהרות עכשיו. יכול להיות שגם האינטרס שלנו זה לא לצאת עכשיו למלחמה המיידית, עד לפני שמטפלים במנהרות. אני מזכיר לכם שבמלחמה הקודמת לא ידענו איך לעצור אותה. גם נתניהו, הכל יכול, הגיבור הלאומי, לא ידע מה לעשות, איך לעצור את מבצע צוק איתן שהלך והתמשך יותר מהרבה מלחמות של מדינת ישראל. זה נכון, ועדיין, ואני אומר את זה כמי שהייתה לו ביקורת על נתניהו בצוק איתן, פרק הזמן שהיה פה שקט ומה לעשות, יש סבבים פה כל הזמן, ככה זה באזור הזה, היה פרק הזמן ארוך ביותר מזה הרבה מאוד זמן. בטח לא מה שקרה אחרי עופרת יצוקה, שעשרה ימים, עשרה ימים אחרי שנגמר עופרת יצוקה, חטפנו את הטילים הראשונים. טוב, אנחנו דיון הגנרלים הזה יימשך כנראה בימים הקרובים, עם סבב. אני נדמה לי שבדרך כלל, כמו שאמר בהתחלה קלמן, כשמתחילים להגיד את המילה הסלמה, זה קצת כמו... אולי לצד הישראלי יש כמה אנשים שרוצים הסלמה, שלא איתמר בן גביר. באמת? אתה חושב שבצד הישראלי רוצים הסלמה? אני לא יודע, אני מאוד מקווה שלא. חס וחלילה. מה אתה אומר? שמה? אני אומר שיכול להיות שבצד הישראלי יש אנשים שרוצים... אתה לא מכיר עוד את העורך מועלי. שר ביטחון, ראש ממשלה. שר ביטחון הוא בצד שלכם, זה בסדר. ראש הממשלה. ראש הממשלה רוצה הסלמה? אני מקווה שלא. טוב, אתה יודע, זה אמירה, הרי בזמן סתם בקטנה, ואני מציין גם את הביקורת של ידידי קלמן, בזמן צוק איתן, אתם אמרתם על הניהול השמרני שלו, הראוי, על השירה חיי אדם. אבל בסוף הוא נקרא אחרי בנט. תזכור, הוא נכנס למבצע. הוא נקרא אחרי המנהרות. לפני שנמשיך, כנסו לעמוד, זה לא יפה מה שאתם אומרים, אבל בסדר, זכותכם, חופש ביטוי.